ערב טוב. אני סוציולוגית, ובתור סוציולוגית, יותר משמעניין אותי להרצות, מעניין אותי לראיין. אם היו מרשים לי, הייתי עוברת אחד-אחד ושואלת אתכם, מה אתם חושבים על נושא ההרצאה שלי? נושא ההרצאה שלי הוא הורות. יש הורים בקהל? כן. אז מעניין אותי לחשוב, לשאול אתכם, מה זה הורות בעיניכם? איזה מין הורים אתם? האם אתם מרגישים שאתם הורה יותר אמיתי או יותר טוב לאחד הילדים, או פחות לאחד אחר? מה לגבי ההורים שלכם? מי היה ההורה האמיתי? מי היה ההורה הטוב? השאלות על הורות מטרידות אותי. אני מגדלת שלושה ילדים, ואני כותבת עכשיו ספר שנקרא "הורות במבוכה", עם שני שותפים, דוקטור גלי סמבירה, סוציולוגית, ודוקטור אילן טבק אבירם, שהוא פסיכולוג. ושלושנינו הורים, ואנחנו הורים לא ביולוגים. כלומר, אנחנו מגדלים ילד שהוא לא שלנו מבחינה ביולוגית. אני רוצה לספר לכם סיפור. בקיץ האחרון הלכתי עם הבת שלי לגן השעשועים. ושמעתי שתי אמהות בספסל מאחוריי מתלחשות ומצביעות על אימא שנדנדה את הילדה שלה בנדנדה. ואחת אמרה לשנייה, אני סוציולוגית, מותר לי להקשיב לשיחות של אחרים, זה כתוב לנו בתעודה. ואחת אמרה לשנייה, את רואה אותה? היא לא האימא האמיתית שלה. כמובן שבתור סוציולוגית רציתי לגשת ולשאול מה הסיפור, אבל התאפקתי, אבל אני שואלת אתכם ואת עצמי, מה זה אומר אמא לא אמיתית? מה זה אבא לא אמיתית? מה זה אומר להיות הורה אמיתי? כשאתם חושבים על ההורות שלכם או על הורים שאתם מכירים, מה עושה הורה לאמיתי ומה עושה הורה למשהו שאנחנו נפקפק בהורות שלו? כי אני מזכירה לכם שאין לנו הגדרה, אין לנו רישיון להורות. אין טסט, אין תיאוריה. במילון אבן שושן כתוב שהורה הוא אדם שהעמיד צאצאים. זה סטטוס. בסוציולוגיה אנחנו מבחינים בין סטטוס לתפקיד. אדם שהעמיד צאצא הוא הורה, אבל האם זה תנאי מספיק בשביל שנכנה מישהו שהוא הורה? ההורים כאן מנדנדים בראש לאות לאו, כי אנחנו לא נסתפק בהעמדת צאצאים. ההורות מבחינת רובנו היא תפקיד, היא עשייה של יום, של לילה, של בחירות יומיומיות, היא תהליך. לא פעם שוחק וסיזיפי והרבה פעמים מספק וממלא אותנו אושר. אז למה האובססיה הזאת של החברה עם הורות אמיתית? גלי אילן ואני, כל אחד מאיתנו הגיע להורות לא ביולוגית, מנסיבות לחלוטין שונות, ויש אה, היגיון תיאורטי, ואני רוצה להגיד אפילו פוליטי, בזה שאני לא נכנסת לנסיבות השונות. בספר הורות במבוכה אנחנו כמובן כן נכנסים לנסיבות, אבל אני רוצה להשתמש. בסוג המודעות שיש להורים לא ביולוגיים, בשביל להציע לכל הורה באשר הוא להיות יותר מודע למה עושה אותו הורה אמיתי. כי הורה אמיתי, שוב, להגדרתי, איננה הרגע הביולוגי, איננה הקשר הביולוגי, אלא עשייה. אני רוצה לספר לכם על ארבעה הורים אמיתיים, ובזמן שאני מדברת, תגלגלו בראש ותנו להם ציון, בצורה הכי בוטה שיש. אמיתי, לא אמיתי, קצת אמיתי, יותר אמיתי. חברה שלי בארצות הברית התחתנה עם גבר אלמן, מגדלת את שלושה ילדיו. הורה אמיתי, הורה לא אמיתי. שבוע שעבר, בתוכנית של יעל דן, סיפרו על אבא מבאר שבע שהלך לכלא ונדרש לשלם לשני ילדיו, כל אחד, 100 אלף ש"ח פיצויים על התעללות. הורה אמיתי, הורה לא אמיתי. ידיד שלי, דניס, גר באימא קריבים. הוא סיפר לי שהוא יצא עם הבת שלו לשדה, וכשהם היו בשדה היא נפצעה. הם הלכו למרפאה, היא הייתה זקוקה, איבדה הרבה דם, היא הייתה זקוקה לתרומת דם, והבדיקות שהם הלכו גילו שהוא לא ההורה הגנטי שלה. הוא סיפר לי שהורות לא ביולוגית היא כל כך נפוצה בתרבות שלהם, שהדבר הזה לא העלה ולא הוריד, לא שינה באופן שבו הוא מבין את ההורות שלו, את הקשר שלו עם הילדה. השאלות לגבי הורות והלגיטימיות שאנחנו נותנים להורות, מחזירות אותנו למושג סוציולוגי מאוד חשוב, והוא האני במראה. מה זה האני במראה? צ'ארלס הורטון קולי, סוציולוג שאני מאוד אוהבת, עלה על משהו שאני חושבת שהוא די מדהים. אם, אם תיגעו רגע בלחי או באף, לכו על זה, תעשו את זה. קחו בחשבון שהדבר הזה שאתם נוגעים בו, אף פעם לא ראיתם אותו. לא באמת. ראיתם אותו במראה, אוקיי? ראיתם פרצופים של אחרים, ראיתם את עצמכם משתקפים בעיניים של אחרים, בתגובות של אחרים. אומר לנו קולי דבר כזה, אדם לא יכול לדעת על עצמו שום דבר. אדם גם לא יכול לדעת מה אחרים חושבים עליו. כל מה שאדם יכול לדעת, מה שאני יכולה לדעת על האם אני עושה את התפקיד שלי כאישה, כיהודייה, כישראלית, כאם, כמו שצריך, כל מה שהוא יכול לדעת זה הפרשנות שלו למה הוא רואה בעיניים של אחרים. אני מסתכלת בעיניים שלכם ואני מקבלת פרשנות לאיזה מין סוציולוגית אני. אני הולכת עם הילדים שלי לטיפת חלב. או לגן, או לגן השעשועים, או לרבנות, או למשרד הרישוי, לכל אחד מהמקומות האלה, וכל מקום כזה הוא מראה. והוא אומר לי, את כן או את לא? את כמו אימא שלהם. את אימא אמיתית, את לא אימא אמיתית. אז את כמו האימא האמיתית שלו, אבל יש לו עוד אימא? השאלות האלה מכריחות אותי כל יום מחדש לשאול את עצמי במה אני אימא? ומה עושה אותי אימא? ואחת המסקנות שבגללן באתי לדבר איתכם היום היא שההורות, שההורות שלי לילדים הביולוגיים שלי השתנתה ללא היכר מאז שכל המראות האלה מדברות איתי כל הזמן. מאז שאני שומעת מכל עבר, אז מה עושה אותך אימא שלו? איפה, בבחירה היומיומית, אני מתפקדת כהורה, איזה תפקידים הוריים אני ממלאה? אני באה אליכם היום לדבר איתכם על הורות לא ביולוגית, אבל בעצם אני רוצה לדבר על הורות בכלל. משום שאם תגלו כמו דניס שההורה שלכם או ילד שלכם לא קשור אליכם גנטית, ההורות הזאת לא מתאדה. הורות היא עשייה, הורות היא אהבה, הורות היא דאגה, הורות היא ליווי של צאצא מגיל הרך ועד שהוא עצמאי, אני מקווה יום אחד ששלושתם יהיו עצמאים, כלכלית ואחרת. והשאלות האלה לגבי איך אנחנו הורים ועד כמה ההורות שלנו היא אמיתית וטובה, צריכה לדעתי להעסיק כל הורה באשר הוא. יותר מזה, כל אדם באשר הוא, כך אני משוחדת מאוד כסוציולוגית אטען, צריך להכיר את המונח האני במראה, כי יש לנו בחירה באיזה מראה להביט. יש מראות שמשקפות לי דברים שאני לא רוצה לקבל, ואני עוצמת עיניים מולן. ויש מראות שאני מקבלת מהן הרבה כוח ועידוד. ויש מראה אחת, שהיא אולי אומרת את האמת יותר מהכל, והמראה הזאת נמצאת בעיניים של הילד מולנו. אנחנו נסתכל בעיניים של הילד ואנחנו נראה שם אם יש הורות אמיתית, אם יש קשר שיש בו גם סמכות וגם דאגה וגם אהבה וגם חמלה. אני בוחרת להסתכל על המראה הזאת ואני מציעה לכם בעקבות ההרצאה הזאת לחשוב בצורה מודעת מתוך קשת שלמה של מראות שמספרות לכם אם אתם עושים את זה טוב, אם אתם עושים את זה נכון, לאיזה מראות אתם נותנים לגיטימציה ומאיזה מראות אתם בוחרים להסב את המבט ולהגיד זה לא מה שאני בוחר לראות, זה לא האני שאני בוחר להיות בדיאלוג איתו, כי כולנו במשא ומתן. כולנו, יש לנו מראות שאומרות עד כמה אנחנו עושים את זה טוב. את ההורות, או את האזרחות, או את המקצוע שלנו. והבחירה שלנו באיזה מראה להביט, ומאיזה מראה לשאוב את התשובה לאמת, כמו אותה מראה שאומרת אמת על הקיר של שלגיה, הבחירה שלנו להסתכל ולהגיד, זו ההשתקפות שלי שהיא באמת אני? היא בחירה שיש בה הרבה כוח בחברה שהיא לא פעם שמרנית, מקובעת ומאתגרת. תודה רבה על ההקשבה שלכם הערב, ערב נעים. <ערב> <ערב> <ערב>